שבתם אלינו, או, אני לא זוכר את הדולפין החמוד הזה, הקמה החדש של מועדון ספורט אשדוד, לא נתקלתי בו עד עתה. מה הקמה? יש קמה לאשדוד, הנה תראה במוניטור. ראיתי עכשיו. זה דולפין או קריש בעצם? קטונתי. קטונתי, פספסתי את השיעורים האחרונים בעולם החי. יאללה, כדורגל, הנה הם שחקני שתי הקבוצות עושים את דרכה מן המנהרה. הפועל חדרה מתארחת באשדוד, כפי שאמרת, שלמה, מגרש שבאופן היסטורי מאיר פנים להפועל חדרה. אני תקווה שגם הפעם... ועוד דבר מעניין, כן, שבכל המפגשים בין השתיים תמיד הופקעו שערים. אוי לא ואבוי. לא היה משחק שהסתיים בלי שערים. אוי ואבוי. כן. זה מדהיג שאומרים דברים כאלה לפני משחק. כן, אנחנו נראה שערים. אנחנו נראה שערים. הליגות חוזרים מפגרה, פגרת נבחרות, אשדוד עם לא מעט שחקנים שהיא שולחת אל נבחרות שונות. חמישה במספר. נכון. זה יפה למועדון בסדר גודל כזה כמו אשדוד, שהיא שולחת חמישה שחקנים לנבחרות ישראל, זה יפה מאוד. כן, אתה יודע, דיברנו על זה, עיקר כוחו של המועדון הזה, אמרנו שזה מועדון שהשאיפות התחרותיות שלו מוגבלות, אבל שאיפות ייצור השחקנים ומכירתן הן גדולות הרבה יותר. מתוקף זה, אתה יודע, אחרי כל כך הרבה שנים של הצלחות, הגיוני שיהיו להם שחקנים בנבחרות השונות. יאללה, הנה ה-11 של רבה, שלמה. כן, ה-11 של רבה זה ג'רפי בשער, שלושת הבלמים הם כהן, סבטקוביץ' ואבני. באגפים קופרמן מצד שמאל, בן זקן מצד ימין, שלושת הקשרים הם סבן, סבק וכנען וקדימה, ממתה ומזרחי, 5-3-2. זוהי מועדון ספורט אשדוד, את המשחק היום ינהל גל ליבוביץ', שיעזרו לו אבי גולדשן, רפת אל חמולה, יואב מזרחי יהיה השופט הרביעי, שפט את אשדוד לפני שבועיים ודי כיפח אותה. בצוות הוואר יושבים עידן ליבה ועומר ברבירו. גל ליבוביץ' והצוות שלו נמצא בעלייה יחסית, מקווה שימשיך. לא רואים הרבה שופטים שנמצאים בתקופה טובה, מופיע יחסית ליבוביץ' בעניינים, ומעניין לראות את העניין הזה. הנה ה-11 של חדרה שלו. לבקוביץ' בשער, שלושת הבלמים, איפולס, זה ועידו לוי, באגפים לבבידי מצד ימין, שטור מצד שמאל, בקישור יש לנו את אברמוב, יש לנו את זלקה ופדידה שישחק יותר קדימה מהשניים, ושני החלוצים הם אלפרד וחטיב. 5-3-2. אז רגע לפני שריקת הפתיחה, זה הזמן שם לשאול אתכם מי לדעתכם יהיה כאן המצטיין. בחרו, זכו, שוברים עתיד. חלאס, תנו לאכול. מחפשים יונדאי, מצאתם? במימון ישיר, מוצאים לכם את הרכב שחיפשתם. מימון ישיר. לוחמת, רק בקולנוע. פטישון? לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. מון בלון, סופר פרמיום וודקה. קיה ספורטאז' חדש, מעוצב, בטיחותי ומתקדם הרבה יותר. זהו, הכל ארוך ומוכן, ליגת 1-0, מחזור שישי, אשדוד מול חדרה, אשדוד במדים האדומים, תתקוף את שערו של רובי לבקוביץ' משמאל המרכז שלכם, יצאנו לדרך. הפועל חדרה תמשיך להתבסס על שלושת הבלמים היציבים שלה, כמו גם ממסמך אשדוד, שלושה בלמים מאוד יציבים בשני הקבוצות, אלה עמודי הטווח של שני הקבוצות האלה, זה מיעוט השערים שהקבוצות סופגות, ובסך הכל אם אתה מוציא את המשחק של מכבי תל אביב, שהפועל חדרה ספגה שם כמות רצינית שערים, ביתר המשחקים היא שמרה פחות או יותר על אותו מאזן שלה מהעונה שעברה. שם היה הנפת דגל לנבדל. שאלה... הוא קרא לו. קרא לו על מה?
לא יודע, אולי זרקו לו משהו, אולי מישהו מהקהל שלא ראינו. מיד נתעדכן, רפת אל חמולה הכוון. קורא לגל ליבוביץ', כן, איזשהו עניין עם מערכת השמה ככל הנראה. זו הסיבה שמגינה המשחק נעצר, וזו הייתה ענפת הדגל. לא נבדל בזמן אאוט, אלא איזושהי תקלה במערכת שמונחת על ידו של רפת אל חמולה הכוון. ליבוביץ' הלך לבדוק את זה. כן, הלך לטפל בו, לתמוך. בתקווה שהמשחק יוכל להתחדש בהקדם. אז הנה המשחק עכשיו התחדש. כרגיל קהל קטן של אשדוד, קהל קטן עוד יותר של חדרה מגיע לכאן. בינתיים קופרמן, מגן היהודי הקולומביאני של אשדוד, עם כדור החוץ, איפולה שם עם עבודה קשה לממטה, הכדור יהיה של חדרה. בעצם שינוי משמעותי אחד עושה אשדוד מהמשחק האחרון שלה לפני הפגרה. סמואל אלאבי שחזר להרכב אחרי הדרות של שנמכר וחזר והיה פצוע תקופה ארוכה, לא קשיר, במקומו פותח היום יניב מזרחי שהגיע ממכבי נתניה. בעצם מזרחי הוא שחקן יותר קדמי מאלאבי, הוא חלוץ והוא משחק שם ממש לצידו של ממטה. יהיה מעניין לראות את שיתוף הפעולה הזה של שני חלוצים באשדוד, דבר שלא ראינו ממנה עד כה העונה. ואין ספק שלמה שהבעיה העיקרית של אשדוד העונה היא בכל הנוגע לניצול המצבים, הרגל המסיימת, אז אולי התוספת של מזרחי לצידו של ממטה תוסיף משהו ליצירתיות של החלק הקדמי של אשדוד, התכליתיות של החלק הקדמי של אשדוד. זה האתגר הגדול, אבל מול שלושת הבלמים של חדרה זה בטח לא הולך להיות קל. בשום פנים ואופן לא, ואני חושב שעוד פעם, במם סמך אשדוד אנחנו רואים דווקא את הוואני, הוא משחק את הבלם המרכזי, וסווטקוביץ' זז יותר לצד ימין, הבלם מצד ימין יותר, וגיל כהן שהצטיין מאוד במשחקים של הנבחרת הצעירה, לדעתי הוא היה השחקן הטוב ביותר בנבחרת, גיל כהן בעמדה של בלם. איש שהנהיג את ההגנה, צריך לומר. הוא גם הקפטן של הנבחרת, והוא היה מספר אחד לדעתי, הוא היה השחקן הטוב ביותר בנבחרת הישראלית. אנחנו ראינו אותו, אתה יודע, הוא באמת מהאופה, בוא נראה עכשיו את הפריצה של פדידה, זה מסוכן, שר פדידה, איש החם, נבלם אצל צוויטקוביץ', ועכשיו ניסיון ההמשך. וחטיב נבלם, חטיב בטוח שמגיע לו פנדל, או לדיוק זלקה בטוח שמגיע לו פנדל, אבל ליבוביץ' לא קונה את זה. בואו נראה שוב את המצב, תראו את הפריצה המפתיעה הזו של פדידה, סגירה אדירה של צוויטקוביץ', וחטיב, רגע, צריך, תשאירו את הריפ ליד הסוף, שנראה מה קרה עם חטיב, שמצטרף עכשיו, שום דבר. צוויטקוביץ' פה למעשה, אין פנדל. יציל פה שער, אולי שער, אנחנו לא יודעים מה קודור הזה היה הולך לתוך השער, אבל המצב היה מאוד מסוכן. ודווקא סווטקוביץ' שהוא משחק מצד ימין הגיע לצד שמאל של ההגנה וחילץ בו את הקבוצה שלו ממצב מביך. מנשה זלקה עם ריצה אחוזת אמוק לעבר השופט, מקבל מיד כרטיס צהוב. מגיע לו. פועל חדרה בעצם מפספסת הזדמנות, מקבלת שם כנראה מתנה מההגנה האשדודית. אבל ראית ההצטרפות של פדידה, הייתה מצוינת. הוא למעשה הביא סכנה גדולה מאוד, אם לא סווטקוביץ' פה בצלה, לך תדע איך הכדור הזה היה נגמר. ממש. שוב פדידה מצטרף, עובר בקלילות את הוואני, אבל הכדור בורח לו כי תום בן זקן מכניס רגל, ועכשיו חמודי קינן מוביל את אשדוד קדימה. יפה מאוד שנימני המאמן של הפועל חדרה נותן לשחקן הצעיר שלנו אברמוב הזדמנות, והוא כבר משחק בצורה קבועה בהרכב, ואני חושב שזה הדרך לפתח ולתת לו
אפשרות לבלוט ולבנות עוד שחקן צעיר להפועל חדרה. יש פה עבירה, אני לא מבין איך הוא לא ראה את זה. אין שריקה. הוא קם אבל. אברמוב, השחקן הצעיר שלנו, כבר בין 22. כן, דיברנו על גיל כהן, שבאמת היה המנהיג של חוליית ההגנה של הנבחרת הצעירה. המשחק הראשון פתח יחד עם למקין. זה שחקן בלי הרבה ניסיון בבוגרים, הראשונה בפועל תל אביב. ולאחר מכן המשחק השני יחד עם מלחמות מהפועל ירושלים. גיל כהן גם הבעט את אחד הפנדלים, היה משמעותי מאוד מאוד, כמובן עם סרט הקפטן. ובאשדוד הוא בצד, ליד אוואני וצוויטקוביץ'. יש לי שיית בלמים מאוד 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 טובה, יציבה, ויש הרבה קבוצות שהיו מייחלות לשלישייה כזאת של בלמים. שלטי הפרסומת הספונסר החדש של הליגות, הרשת החברתית טיק טוק, שיתוף פעולה עם המנהלת, הסכם חסות מעניין, ודאי יוסיף לחשיפה ולתהודה של הליגה, מבורך. עובר אותו בקלילות, קינן בתוך הרחבה, מנסה להוציא שם את הרוחב, זלקה מוכשל על ידי מזרחי. כדור של הגנת חדרה. ראית באיזה קלילות, הוא עבר אותו. אבל המסירה לא הייתה מספיק טובה. ממש אתה רואה... אתה רואה את סבן וצבק כשני קשרים במרכז המגרש, וחמודי כנען משחק לפניהם בין שני החלוצים. וזה המקום שלו. תמיד טענתי, כמו ברוך ממן בפועל חיפה, כשהוא משחק... או חנן ממן. חנן ממן. רגע, בוא נראה עכשיו את פדידה. עם הפנים אל השער, פדידה בועט גבוה והחוצה. שוב האיש הזה מגיע אל המצבים המסוכנים של חדרה. והפעם הסיומת רחוקה מהמסגרת. כן, אבל אתה רואה שפדידה זה השחקן, כמו שאמרנו לפני המשחק, שהוא השחקן שמצטרף יותר, הוא השחקן שמאיים על השאר יותר מכל שחקן אחר. ואני חוזר למה שאני אמרתי, כמו באור ממן, שהוא מתופקד באגב, וזה טעות שהוא צריך לשחק מתחת לשני חלוצים. כאן אנחנו רואים את ברן בן שמון נותן לכנען לשחק בדיוק במקום שבו הוא יכול להביא את מירב התועלת. גיל כהן עם כדור לא מדויק, אבל סיסי עם טעות לא אופיינית מאבד את זה. עכשיו כנען נותן את זה לבן זקן עם הגבעה לא מספיק מדויקת, אבל הכדור חוזר אליו. שוב בן זקן, הפעם ברגל שמאל. מי שם את הראש? אף אחד כדור יצא החוצה. הגנת חדרה חילקה כאן מתנה לאשדוד, זה לא אופייני, לא טיפוסי, אבל... אשדוד לא ניצלה את התשורה הקטנה שהיא קיבלה כאן. דולבי עם כדור ארוך, צוויטקוביץ' רוכב שם על אלפרד. אי אפשר לקחת לו כדור בגובה. ועכשיו שטורם עם כדור ארוך. עוד פעם הוא לוקח את הכדור. טוב. שוב פדידה בתוך הרחבה, מצב מסוכן לחדרה, פדידה! ג'רפי מונע כאן 1-0, הזדמנות שלישית לסער פדידה שמצטרף אחרי תרגיל יפה בכדור החוץ. הבחירה הייתה טובה, אתה אומר. תמיד בחירה טובה, אבל ג'רפי עם הצלה גדולה. כן, אבל הביתה הייתה גם מצוינת. נכון. תחת לחץ, הוא הוציא פה טיל, וג'רפי באמת עשה פה...
הצירה נהדרת, אבל הכדור בא לו לידיים. 12 דקות של משחק, ובזכות ההצטרפויות הללו של פדידה אפשר להגיד שחדרה מסוכנת יותר, כן. בואו נראה את כדור הקרן ששני תאומי המגדל של חדרה בתוך הרחבה של אשדוד. זלקה מקביה, מי שם את הראש? מזרחי עם הרחקה אחת, כדור חוזר לזלקה עם הראש. עכשיו ההזדמנות של עידו לוי! אוי אוי אוי. החוצה, עוד מצב טוב לחדרה, אבל הכדורים בחוץ. לא, ביתה שלו הייתה רשלנית, אפשר להגיד, בכלל רגל שמאל. דולבי, אתה יודע. לא, מהחזה וזה, זה מדובר בבלם. הוא מדובר בבלם, לכן אנחנו לא רואים פה ביתה מדויקת. אתה מבין, אם הכדור היה בא לו לראש, היה יותר טוב. נכון. אשדוד לא מדויקת, גיל כהן עם כדור חזק מדי. עכשיו סבג ינסה לחטוף את זה לשטורם והוא מצליח. הנה נאור סבג, אבל הרוחב שלו לא מספיק טוב. וגם חדרה מאבדת. וגם אשדוד. וזה מפוזר, מפוזר מאוד מה שקורה כאן. זלקה, ראית את הכדור החוצה, לא מחייב. מעלה גיל כהן שעולה קצת לעזרת ההתקפה. מזרחי מנסה לעשות שם תרגיל עם הכדור, לא צולח. עכשיו לבבידי עם כדור ארוך, מנסה למצוא שם את חטיב. כדור חוזר לג'רפי. שוב לבבידי. דקות טובות של חדרה, לבבידי נשלח קדימה, אלפרד במרכז. הנה הכדור עולה, מי שם את הראש? הידיים של ג'רפי. 14 דקות, בסטנדרטים של חדרה אפשר להגיד מוחצות, בסטנדרטים של חדרה. אי הבנה שם את שני החלוצים של אשדוד, בכלל כל המשחק של אשדוד, בטח בחלק הקדמי, מאוד לא מדויק. בוא נגיד, אתה יודע מה, זה לא שאני ממהר... לא, זה עוד מוקדם? מוקדם, אני לא ממהר להגיד כלום, אבל לפי דעתי אין ממשמח אשדוד את השחקני התקפה שיתאימו לרמה של יתר השחקנים בקבוצה הזאת. אין להם את זה, אין להם את זה. למה גם ממת, כולם דיברו עליו, תקווה גדולה בהכנה, כל הסקאוטים. בחור צעיר, רגע, בן זקן עם כדור רע, בן זקן, באמת השתלטות רעה, עושה שם עבירה על שטום. קבל כרטיס גם. חייב לקבל כרטיס. לא רואה. לא. איבד את הכדור ומיד הכשיל. בדרך אל השער, שטורם, תראו את זה. היית לקבל פה כרטיס, היית לקבל פה את הכרטיס. בטח, ואין שאלה, מה? מה זה? כדור חופשי, פועל חדרה, מרבע שעה של משחק, בשליטה של חדרה. חדרה היא הקבוצה שמייצרת הכי מעט מצבים. היום מבחינת מצבים בין קבוצות הליגה, והיום היא כמעט בממוצע, בדיוק, היא ברבע שעה מייצרת כמעט הממוצע המשחקי שלה. בינתיים הכדור עולה, חטיב מכניס את הראש. אחד הפריע לשני. בדיוק. בכל משחק מייצרת אשדוד, אשדוד וחדרה, כשישה איומים לשער, זה היה הרביעי כבר. הנה יניב מזרחי. גיל כהן, שוב חמודי קינן, הרבה לגעת בכדור, להצטרף, ג'ורדן סבן. לא. שמעון, גם את אסף נימני, זה מהיתרונות כאן של המגרש באשדוד.
מטה. תרומם, זלקה טועה. זלקה מתקן כשהוא מכניס שם רגל לפני חמודי קינן. ומטה בינתיים מבצע עבירה. שדוד מאוד מאוד כהה בחלק הקדמי. ובואו נראה את איש המפתח של המשחק עד עכשיו, סער פדידה, עם שורה של החמצות, בלימות. מאוד פעיל, מאוד בולט במשחק. ראינו אותו מנסה לבעוט פעם אחת ברגל ימין, אחר כך ברגל שמאל, כאן... עוד מצב, אולי המצב הכי מסוכן. מהצלה הגדולה של ג'רפי, ועכשיו שטורם. מציל את הכדור שם על הקו, נסה לתת את זה לחטיב. שמקבל, חטיב נסה להשאיר לאלפרד, לא טוב, הוואני מרחיק. כאן נלחץ, וטקוביץ' פשוט מרחיק, ושוב חדרה משתלטת על הכדור. תחשוב אם חטיב שם פוגע בצוויטקוביץ', הנה השריקה. תחשוב אם הפועל חדרה הייתה משקיעה את מעט המעות שיש לשלומו, ועוד איזה שחקן התקפה איכותי. הייתה יכולה להיות ממש קבוצה חמודה. רואים את הפערים באיכות בין ההגנה להתקפה שלה. כי תסכים איתי, קבוצה, בוא נאמר, חדה יותר בחלק הקדמי, כבר הייתה צריכה להוביל כאן. תשמע, גם האיומים שלה באים דרך מהקישור, לא דרך החלוצים שלה. כן. אבל את אותה בעיה אתה יכול לדבר גם על ממסע מחשדות, הבעיה בחלק הקדמי בולטת מאוד לאורך כל המשחקים עד היום. כן, גם בעונה שעברה. בינתיים אלפרד משאיר את זה לפדידה, ששולח בחזרה את אלפרד, מקדים את הוואני, סטיבן אלפרד, מצרף את לבבידי, שמקביע, מי שם את הראש? הנה זה יורד לשטורם בצד השני, הלחץ של חדרה נמשך, פדידה, יבעט לשער, פדידה, פדידה, נבלם אצל הוואני. חדרה מסוכנת. אשדוד לא איתנו. חדרה טובה יותר, בואו נדריך את האמת, חדרה טובה יותר. בלי להתבייש, בואו נגיד את האמת, זה הכל. עד עכשיו אשדוד לא קיימת בכלל. הם צריכים את מכבי תל אביב, את מכבי חיפה, הם באר שבע, שם הם יודעים לשחק. כשהם צריכים לשחק עם קבוצה ברמה שלה, או שהם טובים יותר, אז אתה רואה מה קורה במגרש. ואמרתי לך את הנתון הזה, שחמש פעמים שיחקו פה, שלוש פעמים ניצחה הפועל חדרה, וגם עכשיו, עד עכשיו הפועל חדרה צריכה כבר להוביל לפחות 1-2-0. אשדוד עוד לא הגיע למצב אחד, עד עכשיו, ב-20 דקות של משחק. ואתה זוכר שדיברנו על חדרה, שקבוצה שמייצרת מעט מאוד איומים, וכאן היא זורחת יחסית לעצמה. אשדוד היא הרביעית בליגה בייצור מצבים, עם 16 איומים למשחק, שזה לא מעט בכלל. עד עכשיו לא ראינו את זה. אין לה איום אחד. הנה, תראה את האיבודי כדורים האלה. כך אשדוד נראית, 20 דקות אשדוד ללא איום על השער של חדרה. העניין הוא שלמה, כמו שאתה אומר, שיש מומנטומים תוך כדי משחק, וחדרה צריכה לנצל את הרגעים שבהם היא טובה, הנה. כן. אמנם איום אחד למסגרת, אבל הרוח עם חדרה, היא צריכה לדעת לנצל. הנה סבן, שולח עכשיו את קנן, שמשתחרר מצוין מהשמירה של זלקה, אבל ממטה בנבדל. ועכשיו יונף הדגל. לא. הדגל לא מונף. יש צהוב לממטה. פוגע בלבקוביץ'. הגיש שם נבדל של קילומטר, שלמה, לדעתי. כן, אבל זה כבר לא עם דגל. אנחנו לא ראינו את המצב הזה, אבל בוא נראה, אולי נראה את זה עוד פעם.
אולי עם... אבקוביץ' חוטף שם. תמונה אחרת. יש ספק? לא, אין נדל. מה, איפולה שם שובר? לא, איפולה שובר. אין נבדל, אין נבדל, אין נבדל. לא דורך, אלא מלטף שם עם הפקקים, זה כואב נורא. אבקוביץ' על הדשא. המשחק ייעצר לשופט של, לשוער של חדרה. מה שכן, המערכת ור בודקת כרטיס אדום. ליבה יושב שם ובוחן. אני לא ראיתי מעיצה של הפקקים בכף הרגל, ברגל, אבל בוא נראה שוב את האירוע. הסטנדרט לכרטיס אדום זה מעיצה של הפקקים מעל גובה הקרסול. זה לא זווית טובה. זה לא נראה כמו נעיצה של הפקקים, אבל בוא נראה. מה אתה אומר, שלמה? אני לא, גם לי זה לא נראה אדום. לא, לא יכול להיות. אפילו לא כרטיס, אני לא חושב. יש עבירה, יש כרטיס? לא, אבל הנה, ליבה ממליץ ללייבוביץ' לראות כאן אדום. ולייבוביץ' יצטרך לקבל את ההמלצה של ליבה ככל הנראה. אני חושב שלייבוביץ' טיפל בזה יפה, זה צהוב, וכאן זה היה צריך להיגמר. האם זה כרטיס אדום? בוא נראה את, אולי את הזווית הזו, שים לב, שלמה. נעיצה של הפקקים מעל גובה הקרסול, וכשעוצרים את הפריים, כן. זה כרטיס אדום. יפה, אז גם אנחנו יכולים לחזור בנו ולומר שזה נראה כמו כרטיס אדום, וללייבוביץ' אין ברירה, קריאה נכונה של עבר ומכה קשה לאשדוד. אבן עזר ממתה יראה כאן כרטיס אדום בזווית ראשונה, זה בכלל לא היה נראה בכיוון. אבל כשעוצרים את הפריים זה... על הגבוה עם הרגל. עוד מבט, תראו עד כמה משחק בין הפריימים השונים של זוויות הצילום יכולים לשנות את התמונה. כאן במבט ראשון קשה לראות את זה, נראה כמו איזה פגיעה קלה, אבל כשעוצרים את הרגע, אמרנו לכם, הסטנדרט זה נעיצה של הפקקים מעל גובה הקרסול, ויש נעיצה של הפקק עם מעל גובה הקרסול. אבן עזר ממתה עם אדום, אם לא די בצרות של אשדוד, שלמה, גם נשארים חלוץ אחד. השחקנים. לא, גם עם חלוץ אחד. זה, אפשר להגיד שזה עבר החליט. ובצדק. נגיד פה שלייבה בדק וזיהה נכון. לייבוביץ' קיבל את ההמלצה כמובן. זה מצב בידית. שהמאמן של הפועל חדרה נראה לך, צריך נראה להוציא, לך צריך להוציא, נראה לך להוציא עכשיו בלם ברגע זה ולשים עוד חלוץ אחד ונצח את המשחק לך. הזה אם לא, זה טעות. שלמה, אתה נאיבי. אני אומר לך, ברגע הזה הוא צריך להוציא בלם. אתה יודע מה הוא יגיד לך? אני לא יכול להוציא בלם כי אין לי עוד חלוץ. אין דבר כזה. אני עכשיו מסתכל ברשימה. בטח שיש גוטליב. יש את גוטליב, תאמין לי, זכן שיכול לעשות הרבה צרות שם באמצע להגנה. ליבוביץ' מגיע עכשיו לספסל של אשדוד וישלוף צהוב לרן בן שמעון. במבט ראשון אפשר להבין את הזעם של בן שמעון, אבל כשהוא יושב ויצפה ברגע נעיצת הפקקים ברגליים של לבקוביץ', הוא יקבל, בדיוק כמונו. הוא יקבל הוא את ההחלטה. בוודאי, בדיוק כמונו. כן, אנחנו גם במבט ראשון. כן, בהתחלה זה לא נראה, בטח נכון. זה לא נראה. נראה טאקל רגיל. נכון. אבל בתמונה, שעוצרים את התמונה ורואים שהוא הולך עם הרגל גבוה, מגיע לו אדום. אין מה לעשות. אין מה לעשות. מגיע לו אדום, בגדול מגיע לו אדום, וזה הכל, השופטים צדקו. נכון. יפה מאוד. או, זלקה שולח יפה עכשיו את פדידה. גם לבבידי מצטרף, אלפרד במרכז. כדור לא טוב של פדידה. יש גם עבירה כמובן של חטיב. שחקני אשדוד גם עכשיו מתעצבנים שם ומבקשים צהוב, וליבוביץ' חס עליהם. יש להם גם את השחקן החדש שהגיע, נאוראי. נכון. שהוא גם כן יותר שחקן קדמי. נכון, שהגיע ממכבי חיפה. מכבי חיפה, יש להם. כמובן, לא שיחק מכבי חיפה באמת, היא בעונה שעברה באפולה. אבל מרגיש, כן, שחקן התקפה לכל עניין ודבר. כן. נורא יפרח, אמרתי, נורא יפרח. כן. טוב, הפועל חדרה שלמה עומדת עכשיו בפני מצב
שהיא לא מורגלת אליו. היא פייבוריטית, היא ביתרון מספרי, היא צריכה להניע את הכדור, היא צריכה ליזום. היא גם הייתה טובה כשהם היו ב-11, לא רק עכשיו. היא לא הייתה טובה, היא הייתה הרבה יותר טובה. הרבה יותר טובה. הוא עולה, הוואני מצליח להרחיק אותו. שטורם פוגע שם. קנען ויראה את הצהוב. זהו סבן כמובן. שטורם עם הצהוב, כרטיס צהוב שני לחובת שחקן חדרה. שליפה נכונה. כדור חופשי אשדוד. ג'ורדן סבן יגביע את הכדור. אלה בבידי מרחיק. גיל כהן. פאול. שריקה. עף אותו לבבידי מאחורנית. קנן, סבן. איך עכשיו יכול יניב מזרחי להסתדר בתוך יער של שלושה בלמים גדולים, פיזיים, חסונים, ולהגיע למצבים? זה יהיה מעניין. הוא מאבד את הכדור ועכשיו זלקה ינסה לשלוח את חטיב, אבל הוא נסגר היטב על ידי נאו סבק. פאול. השריקה. תראה, אני לא מבין את השחקנים, מה הסיבה היה שחטיב עכשיו רץ עליו להפיל אותו? תמור, תחסום לו את הדרך בצורה חכמה, אתה רץ מראש, רואים את הפאול שהוא הולך כבר לעשות קילומטר מראש ושהוא רץ על הגוף של הבן אדם, למה? זה שחקנים בלי טיפת סמקייקל. חטיב סווטקוביץ', חטיב מאבד את הכדור. קריית שמונה משווה ל1-1, פנדל של חבשי בדקה ה-83. אוי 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 אוי. זה תמיד התוצאות האלה של ה-1-0, הן נגמרות בצורה דרמטית. יש עוד זמן שם, בואו נראה את אלפרד שמשאיר בעקב לא טוב. זלקה שם, מולין נותר לבד. אשדוד עושה, מאבדת את הכדור ללבבידי מול גיל כהן, נגיעה אחרונה של כהן, קרן חדר. חצי שעה של כדורגל כאן באשדוד, הפועל חדרה טובה מהקבוצה המקומית. האם קבוצה של אסף נימני תנצל את הדקות הטובות של הלבידי? אני רוצה שתגיד לי רק דבר אחד. בבקשה. למה אסף נימני, על חלוץ אחד שזה מזרחי, שהוא קטן משלוש... בשתי מילים? למה הוא לא מחליף? בשתי מילים? כן. רוח המועדון. רוח המועדון. רוח המועדון. זה רוח, איזה רוח. שלושה בלמים, זה רוח המועדון. זה רוח המועדון. זלקה עם כדור הקרן של חדרה. אל הידיים של ג'רפי, כדור יוצא שם החוצה, וג'רפי זורק את הכדור על איפולה, ולייבוביץ' מרגיע את העניינים.
השאלה של שלמה לא הייתה ברורה לכם, חדרה נותרת במערך של שלושה בלמים, כשאשדוד בעשרה שחקנים מולה חלוץ בודד, שלגמרי לא מוצא את עצמו שם. הוא לא מצא את עצמו קודם. וחכים עכשיו, שולח את פדידה בתוך הרחבה, שר פדידה מוצא באלפרד! נבלם! כדור יוצא לחוץ של הגנת אשדוד. אתה רואה איזה כדור פדידה נותן כדור רוחב כזה, והם לא עושים גול. מצטרף לעוד ועוד חצאי מצבים שראינו. כן, לא מצליח להגיע למצב ביתה כאן. כהן מציל פה שעה את השער. כהן. איזה הצלה. הצלה של שער בטוח. וואו, אתם שומעים את אסף נימני, הוא על משדר את המשחק יחד איתנו, ממש. מה זה שראה חמישה שחקנים על חלוץ אחד? כן. דיברנו על אסף נימני, הוא ממש הולך שם על הקווים, משדר את המשחק תוך כדי, מלווה את השחקנים שלו, מעניין הזדמנות להעיף מבט. בכל מקרה כן, מעט מאוד שחקנים של אשדוד בהתקפה מול הרבה מאוד שחקנים של חדרה בהגנה. רוח. ואשדוד תנסה למצוא את הפרצה. רוח המועדון. רוח המועדון. הופה, שלב ארוש עומד להיכנס באשדוד, מעניין חילוף שרן בן שמעון מתכנן. בינתיים חמוד יגנן נסה לסדר עצמו מצב איתם ומאבד את הכדור. זו יכולה להיות מתפרצת של חדרה עם אלפרד מול אוואני. אלפרד, יש שם שחקן פנוי, זה אברמוב, הכדור הולך אליו. זה צריך להיות הראשון של חדרה, אברמוב. חלש לידיים של ג'רפי. עוד מצב טוב לחדרה, עוד מצב שבו אשדוד לא סופגת. זה מצבים שצריכים להסתיים עם שחרר. חייב, בטח. אברמוב, עם הכדור הזה, צריך לרוץ לתוך הרחבה. מה אתה בועט מחוץ לרחבה? לכנס לתוך הרחבה, תעשה שער. הוא מיהר להיפטר מהכדור. זה חוסר ביטחון, אני לא מבין אותו. אדר ליד הספסלים, אז קודם כל מיד אני רואה פה חילוק באשדוד עם שלב ארוש, ואסף נימני בשיגעון. נכון, אז דיברתם על אסף נימני שמשדר איתכם את המשחק. בואו נספר קצת על מה הוא אומר לשחקנים. הוא פונה בעיקר ללבבידי ולשר פדידה. מבקש מלבבידי לעשות יותר תנועות לאמצע, לא לפחד, לא לשחק על הקו. ומפדידה הוא אומר, שוויה שוויה, תשתלטו על הכדור כמו שצריך, קחו אוויר, אבל צועק לכל הקבוצה, הגיע הזמן כבר לשים פה גול. בהחלט. בינתיים חמודי כנען מקבל צהוב על הפגיעה שם באיפולה. אנחנו לא דיברנו על איפולה, אבל זה עוד בעלם טוב שהפועל חדרה, ודרך אגב, הם תמיד מצליחים בשחקנים הזרים שלהם. הם הביאו פה בעלם, שאתה יודע מה, הוא עושה את העבודה שלו, כל משחק שאנחנו רואים אותו. וואו, רגע, אני רוצה שתסביר לי מה עושה קרן בן שמעון שלמה. מוציא את יניב מזרחי, החלוץ היחיד, ומכניס את ארוש קשר. עוד קשר. את חלוץ טבעי. עכשיו, זה לא שמזרחי יצטיין, כן? אבל שחקן התקפה... הוא רוצה לא להפסיד את המשחק הזה, בשביל לא לעשות תיקו במשחק הזה זה טוב. עם עשרה שחקנים. דקה 34? הוא מלא את חמודי כנען קדימה יותר, אתה מבין? זה הכל. וגם לחזק קצת יותר את הקישור, הוא רואה שהוא לא שולט במשחק, חדרה מגיעה ליותר מדי מצבים, הוא רוצה לחזק את מרכז המגרש, כי השליטה היא לחלוטין של הפועל חדרה. הוא רוצה לחזק עם עוד שחקן קישור אחד. אשדוד בעצם כרגע עם שחקן התקפי מובהק אחד בלבד. אין להם שחקן. לא, חמודי כנען שחקן התקפה, אתה יודע. גם אם הוא משחק, הוא לא חלוץ, הוא לא שחקן התקפה. לא, אתה מבין מה הכוונה. הם ויתרו על ההתקפה, ואני אומר לך עוד פעם, רן בן שמעון רוצה לשרוד במשחק הזה. הוא לא רוצה להחליף מקומות עם הפועל חדרה, הוא רוצה להישאר מעל הפועל חדרה. תיקו משאיר אותו מעל הפועל חדרה בטבלה. אני מניח, טוב, זה לא חשיש, זה חלק מהשיקולים שהוא עושה, ואולי הוא אומר לעצמו, טוב, בוא עכשיו נרגיע את העניינים, נרד למחצית, נראה מה קורה דקה 65, 75, אולי אז נכניס עוד כוחות התקפיים. כרגע, כמו שאתה אומר, שלמה, צריכים לעצור כאן את המפולת, כי זה שחדרה לא מוליכה כאן, זה נס מבחינת אשדוד, לגמרי. לא, זה חוסר היכולת של חדרה להפקיע. כן? זה לא עניין של נס, זה חוסר יכולת, תגיד. מבחינת אשדוד, זה, כל קבוצה אחרת הייתה מובילה כאן. זלקה גם במשחק לא טוב היום, כדורים שלו לא מדויקים, גם עכשיו הוא הגביע כדור סתם, ללא כתובת, הנה זכריה בוגיס, החלוץ הגנאי המאוד צעיר של אשדוד, שהיה כאן בעונה שעברה, ואז הושאל בינואר לאדומים אשדוד, ואחר כך להפועל רמת גן, חוזר עכשיו. שם בין המתחממים אולי לקראת שילוב במחצית השנייה. שני שערים מצד אשדוד בעונה שעברה.
בליגה הבכירה. אשדוד יותר דומיננטית וזה החזקה בכדור ותן עוד כרטיס צהוב לשחקן אשדודי שלב ארוש שתי דקות על הדשא ארוש טוב, ארוש משחק מצד שמאל יותר סבק משחק באמצע וסבן משחק יותר מצד ימין זאת אומרת, יש לנו את ארוש יותר מצד שמאל סבן מצד ימין וארוש... כן, קופרמן, רק אומר, לא קופרמן מקבל את הצהוב אלא ארוש כפי ש... ארוש, ארוש עם כדור ארוך לבו של שטורם, סגירה טובה סבג מאבד, עכשיו אלפרד משאיר לפדידה, מניף את הרגל פדידה כדור פוגע בדרך בשחקן אשדודי הוא יוצא לחוץ פדידה היה יכול להיות כאן עם לפחות שער אחד במחצית הזאת הוא פוגע בדרך בראשו סווטקוביץ' כמובן מי שמקריב את גופו למען המאמצים האשדודים באשר הם דקה 39, הקבוצה המקומית מהקבוצות הטובות העונה בליגה למרות העובדה שהיא לא ניצחה עדיין ללא איום על השער של לבקוביץ' אולי עכשיו שכינה נשלח קדימה לפולה סוגר אותו והאם הייתה שם עבירה של איפולה אין ספק שהוא פוגע ברגל של קנן אבל הוא לקח שם כדור קודם בוא נראה הם לא יכולים לראות כלום, לא יכולים לראות נראה שזה נקי, נראה הוא הלך לכדור, הוא מוציא את הכדור לאאוט, זה סימן הכי טוב שהוא הלך לכדור כן, לכדור, נקי, נקי לגמרי לגמרי שריקת סיום בקריית שמונה, 1-1 בין הפועל חיפה לקבוצה המקומית שתי קבוצות שלא ניצחו כבר הרבה מאוד זמן הפועל חיפה וקריית שמונה עכשיו זלקה מול קנן וקנן לוקח את הכדור בעבירה ליבוביץ' קרוב שורק רן לא אהב את השריקה הזאת רן לא אהב אף שריקה לא, בעקבות את זאת הוא הסתובב בכעס בוא נגיד את זה ככה לא נשריקה השריקה שרן בן שמעון אהב כלומר, שריקה נגדו אתה יודע את זה שלמה כן אתה יודע כמה זמן אני מכיר את רן שהיה שחקן נערים עוד בבחרת ישראל חלפו איזה 30-40 שנה כן עשה כברת דרך ארוכה מאוד יחד עשינו 4 דקות לתוספת הזמן כדור ללבבידי משתלט עליו נהדר מוציא את הרוחב אלפרד מי מגיע? ההגנה של אשדוד
עוד מצב טוב שמייצר את הפועל חדרה. האם היא לא תצטער על אובדן המצבים הללו? הפועל חדרה ראויה ליתרון. סלקה לא איתנו. עכשיו הוא נשכב אחרי המסירה, הוא נשכב פצוע, אתה אומר? קום, מה? באת לא טוב, תקום. חטף שם, חטף שם מכה מכנן לדעתי. יש שריקה לעבירה גם. ולכנן יש צהוב, בוא נראה. אסף נימי רוצה שהם יישארו עם תשעה שחקנים. שמע, יש שופטים, אני חושב שלייבוביץ' עושה בשכל שהוא לא מוציא פה צהוב שני. יש שופטים שהיו מוציאים פה צהוב שני. אתה חושב? צהוב על דבר כזה, כן. צהוב, לא יותר מזה. דקה 42, יוסיף פה 2-3 דקות. אבל בסך הכל יתרון בולט מאוד לפועל חדרה. עוד לפני ההרחקה צריך להגיד. עוד לפני וממשיך הלאה עם החקה. אשדוד מהדקה 24, זה עוד מעט 20 דקות, 18 דקות שאשדוד בעשרה שחקנים, אבל עוד לפני כן חדרה הייתה טובה. אשדוד לא הופיע, בוא נגיד ככה, לא חזרה מהפגרה עדיין. לא, לא. ויחד עם זה שהם ניצחו את מכבי נתניה 5-0, וההרגשה הייתה פה מי יודע מה, אתה רואה שזה לא עובד. טוב, כדור חופשי. הפועל חדרה, זלקה. מה רוצים שם סבן? הוא מסוגל לבעוט לשער מפה. באמת? אבל הוא יגביע. כי יש שם הרבה מאוד נוגחים בפוטנציה. הנה הכדור מוגבה, כדור עמוק מדי. זלקה, מפספס כאן את ההזדמנות עבור חדרה. אף כדור טוב שלו היום עוד לא היה ב-45 דקות עוד מעט. כדור אחד טוב הוא לא נתן היום. עם כל הלב הגדול שלו והנשמה והמלחמה, אבל כדורגל היום הוא לא משחק. שתי דקות לנוסף את הזמן. סווטקוביץ' פותח מבהרים, איזה צעדים גדולים יש לו, ותראו כמה הוא דוהר קדימה. הנה הוא מצרף עכשיו את תום בן זקן שמוציא את הרוחב. דולבי מרחיק. קל, קל. זה היה צריך להיות 2-0. קל. מגנן. כל כך לבד שם. הגנה של חדרה אין שום בעיה. לסכל את הניסיון. פדידה. עידו לוי, אנחנו בתוך הדקה 45, רגע לפני תוספת הזמן. הנה מסירת הרוחב, פדידה מאבד. איזה יופי, איזה יופי, איזה יופי, איזה בלם משכמו ומעלה. אני אומר לך, הוא אחד הבלמים הכי טובים בכדורגל הישראלי, אם לא הטוב ביותר. שטור מעביר את הכדור לרגל ימין, 3 דקות מוסיף לייבוביץ' למחצית הראשונה. הנה הכדור עולה, אלפרד ינסה להגיע, אני מקדים אותו, זה יורד לשטור, משאיר לזלקה שמאפס כוונות. איפה אתה בועט? איפה אתה בועט? מה קרה לך היום, זלקה? מה קרה לך? במטווחים בעורב צנחנים הוא יותר מדויק. איפה אתה בועט? איפה אתה מוסר? הוא היום לא במגרש בכלל, הוא לא הגיע. הוא עוד נמצא בגבעת אולגה, הוא נמצא. חדרה העונה כבשה רק שער אחד במחצית הראשונה. זה קרה מול ריינה, שער שהיא קיבלה במתנה. אני השוער של ריינה. אני זוכר את זה. בהחלט היינו שם, מה שנקרא, ראינו את זה במו עינינו. ראינו את המתנה. היינו עדים לפלא. אבל עכשיו חמודי קנן שלח קדימה. כדור אצל לב קודש. ראינו את זה בעיניים, והפעם דווקא חדרה, מה זה ראויה?
אגיד לך את האמת, אני לא ציפיתי לראות את אשדוד במצוקת נפל כזו כמו שהיום. ממש. ממש. ממש ממש, אתה יודע, קבוצה בבית, אחרי שהיא לא מצליחה לנצח את ריינה, ומסדה לפועל ירושלים. אז אתה מבין שזה לא... זה לא לזה מייחלים במ"ס אשדוד, לא לג'קי ולא רן בן שמעון. בטוח לא אוהבים את מה שהם רואים, לא היום. בוא נראה שם פדידה עם הפגיעה לסבן, שגם עושה נכון ליבוביץ' למרות המחאות האשדודיות של לא להוציא צהוב. הם לגמרי לא אוהבים, אני גם אומר, אתה יודע, את ההפסד להפועל ירושלים, אני לא בהכרח מחבר, כי הוא הגיע, אתה יודע, אשדוד הייתה יומיים לפני זה שיחקה נגד הפועל באר שבע, הייתה שם עייפות, אני אגיד, ההפסד להפועל ירושלים, עוד נגיד, אוקיי, ניתן לכם הנחה. אחרי פגרה של למלא מצברים, ככה לראות. ואחרי תיקו, אחרי תיקו הם ראים, הם בני ריינה. כן. זה לא הפועל ירושלים, זה שבוע אחרי זה, הם לא ניצחו את ריינה. הם היו צריכים לנצח את ריינה, הם היו הרבה יותר טובים בחלקים מסוימים, אבל היום אשדוד... אם אני לא טועה, שלמה, הם ללא איום על השער. עד עכשיו, שום איום לא. הנה, אולי עכשיו, במצב נייח. זה רחוק מדי, זה... מעל 30 מטר מהשער, וזה... זה מוגזם. קשה מפה להפקיע. שימו לב לזה, זו לא טעות. 6 ניסיונות הפקעה לחדרה מול 0 של אשדוד. סבא, גילה! מחצית שהיא כמעט חד צדדית. לא כמעט, היא חד צדדית. תודה רבה. למה אתה תמיד רוצה להקל? תגיד, חשוב לי, אתה הופך את הדברים לנחרצים, בשביל זה אנחנו משלימים אחד השני. כן. שורטן סבן, עם הכדור, האם זה איום ראשון? אוי, זה עוד רגע עובר אותו. ובינתיים, לבקוביץ' ממהר, אבל שריקת המחצית, שמעו את הקהל של אשדוד. כן, זה בסך הכל, אני חושב שחדרה יכולה לרדת מאוכזבת. במחצית כזאת היא הייתה ראויה לפחות, אני לא אומר הרבה, 2-0 קטן. אשדוד בלי התקפה בכלל, הוא משחק עם שלושה בלמים, על מה? על מה? אמרנו כבר, דיברנו. אני צריך עוד חלוץ אחד, נכניס חלוץ אחד קדימה. מה שעוד אפשר לומר, זה שאולסק שנמצא כאן על הדשא, שלמה, לאורך, ביום רביעי נסגר חלון העברות, אבל לאורך כל השבוע חדרה ניסתה להיפטר ממנו, לא רצתה אותו, הבהירה לו חד משמעית, זה הזמן שלך לעזוב, להשתחרר, הוא לא ויתר כמובן, אתה יודע, רצה את חוזר. והיום הוא משחק. והיום הוא נכנס כמחליף בהפסקה, מעניין מאוד. טוב, מה עוד היה במהלך ההפסקה? דר יעקובי, עדכני אותנו בכל. אז נתחיל מאשדוד שלא עושה חילופים, מבקשים מהשחקנים שם להיות מרוכזים וסבלניים, לא לצאת קדימה, מבקש רן בן זקן ואומר, תחכו להזדמנות שלכם בצד השני, מחליפים את מנשה זלקה בגלל צהוב, עניינים מקצועיים, לא רוצים שהוא יחטוף צהוב שני, מבקשים להיזהר ממתפרצות של כנען, פדידה עם רגישות באחורי, ובגלל זה אומרים, אם הוא לא יוכל להמשיך, אז גוטליב ייכנס במקומו. מאוד. אגב, הייתה לך טעות פרוידיאנית קסומה. רן בן זקן יצא לך, וזה מעולה, הדר. רן בן זקן, כמובן. צריך לאמץ את זה. לא תשמע, בן אדם כבר פה, כמה זה? יותר משלוש עונות. זה אך טבעי שמתמזגים זה בזה. מעולה. תודה, הדר. והנה אולסק עם נגיעה אמיתית ראשונה בכדור, שולח את זה שמאלה לשטורם. ההגבהה שלו. אלה הידיים של ג'רפי. חמודי כנען לבד מול שלושה בלמים. ארבעה שחקני הגנה וחמודי כנען. זה מה שקורה שם. עכשיו שלב ארוש מצטרף. כנען מצליח לעבור אחד ולהיכנס לרחבה. ועכשיו איכשהו לשלוח את הכדור לארוש שמקפיץ ומוכשן אולי? לא ולא, אומר ליבוביץ'. והנה, הזדמנות מסוימת. לזכות אשדוד וכל כולה מהלך סולו של כנען וסיומת של ארוש. ארוש הצטרף יפה. כנראה שגם אחת הסיבות שרן הכניס אותו, שארוש השחקן מהקישור, שהוא מצטרף יותר מאחרים. מסבק.
כן, אדר, אנחנו שוב איתך, נתעמק ברן בן זקן הזה? נתעמק, נסביר על למה הייתה הטעות, כי שכחתי לספר לכם שג'קי בן זקן בירידה למחצית פונה לשופט ואומר לו, עוד מעט יום כיפור, תבקש סליחה על האדום הזה שנתת לנו. די כבר, די כבר. תודה, אדר, כמובן... א', האיש, אתה יודע, באופן רשמי אין לו תפקיד באשדוד, אז לא צריך למצוא את עצמו בדרך של שופטים לחדר ההלבשה, הגיע הזמן לעצור את הדבר הזה בעיניי. ובלי קשר, מוטב, אני מניח שלג'קי מזקן בטלפון יש דרך לראות את המשחק. יש טלוויזיה, אולי יש לו טלוויזיה, יש טלוויזיה במשרד. כן. אז בטלוויזיה רואים שעם כל הצער היה כאן אדום. היה אדום, אז למה סתם להטיח דברים בשופט בלי סיבה? ג'ורדן סבן לוקח את הכדור. אי הבנה בינו לבין חמוד יקנן. אול סאק לאלפרד. מצרף את שטורם שממהר להגביע, חזק מדי, גיל כהן מרחיק. אדלה בבידי, אול סאק. איפה? שטורם מנסה להגיע, שטורם גם מגיע. אשדוד תנסה לצאת עם ארוש, איפולה. סגירה נהדרת. סער פדידה מרחוק. מה יהיה עם פדידה עם החמצות האלה, עם הביתות הלא מדויקות שלו, מה יהיה? אמנם הוא השחקן הכי תוקף של הפועל חדרה היום, אבל כל כך לא מדויק, הביתות שלו לא מדויקות. חבל. אנחנו בתוך הדקה החמישית של המחצית השנייה. תוני חטיב, שטורם לא יגיע, יגיע. סלובני של חדרה, לפתע, אתה יודע, כשחדרה פתאום משחקת עם יותר כוח התקפית, אתה פתאום ער למשחק שלו, לכישורים שלו. תו של חמישה במשחקים המתבנקרים הרגילים שחדרה כמעט לא מרגישים אותו, אבל עכשיו, אלפרד! משחק מסוכן, הוא היה צריך לשרוף לו. בועט באוואני ולא בכדור. הנה סבן, שולח את קינן בין שני הבלמים, חמודי קינן. נאור סבג מצטרף. קינן! חמודי קינן, בוא את הכדור על אולסק. אוואני, מתחיל את ההתקפה. של מועדון ספורט אשדוד. פולה על הדשא. כדור של חדר. הוא חזק, הוא יקור. כן, עבירה קלה של קופרמן. אולסק. בשבוע הבא, אחרי חג הסוכות, אחרי חג ראשון, חדרה, לא חדרה, קריית שמונה, אשדוד יוצאת לקריית שמונה. אנחנו כמובן נלווה את המסע שלה לשם. חדרה מנגד תפגוש את ביתר. פיליפ, פיליפ!
איפה? הוא יוצא אותו בלהפריע. ניפולה. אוטוטו ניב גוטליב ייכנס בחדרה. שחקני הספסל האשדוד עם מסכן שם חמוד יקנה לבד, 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 לבד. עם שלושת הבלמים של חדרה קשה מאוד. נאולסק. צללה בבידי. אברמוב. חדרה מחפשת את הפרצה, הנה סיסה עם הכדור, חזק מדי עבור אברמוב, אלפרד ינסה להגיע, מקדים את בן זקן, דור לסער פדידה, עידו לוי, יש לו קצת שטח, אביר את זה יפה לפדידה, פדידה עם הרוחב, מי מגיע אברמוב? הלך יפה, לא מדויק, החוצה. סער פדידה שמסר את הכדור הזה לאברמוב, מסיים את חלקו במשחק. אתה מבין, הוא מוציא את החלוץ, את השחקן שהתקיף הכי הרבה את השער של באמצע המחזור, הוא מוציא אותו החוצה. אתה מבין מה קורה במגרש? אולי הוא עייף, שלמה. איזה עייף, מה אתה? עייף, עייף, עייף. להוציא את פדידה. פדידה גם משתגע על החילוף. אוי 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 אוי, מה אני אגיד לך? נגיד שגוטליב נכנס מחליף במשחק האחרון ובנגיעה הראשונה שלו בכדור כבש. הוא כבש שער. אבל הוא היה צריך להיכנס במקום אחד הבלמים, לא במקום פדידה. תשאיר את פדידה, זה עוד שחקן תוקף. תוציא את אחד הבלמים שלך, זה ברור, ברור כשמת. במקום אחד החלוצים שלא משחקים טוב, גם אופציה. לא, תשאיר את החלוצים, אין לו אחרים שישארו שניים האלה. אבל תוציא שחקן הגנה, בשמה אין התקפה לאשדוד. איזה מין חילוף זה, אני מצפה. בוא נראה את לבבידי. מאבד את הכדור, די ברשלנות, ועכשיו שלב ארושטיין. כלום לאשדוד היום, זה באמת יום אשדודי חלש ביותר. נזכיר שוב, אשדוד בעשרה שחקנים הרבה זמן. גם בעשרה שחקנים יודעת לייצר יותר, לא היום, לא בינתיים. 10 דקות בתוך המחצית השנייה. זכריה מוגיס ייכנס עוד מעט לפרימיירה מחודשת, גם זוהר זסנו. אוטוטו, חילוף כפול באשדוד. אוקיי, מה זה סנו? הוא ישחק, הוא יוציא את בן זקן. כן? את מוגיס בחלק הקדמי. לא יודע, כבר הוא שיחק גם בן זקן וגם זה סנו על הקו. לך תדע, לך תדע אולי. בן זקן יצא וחמודי קינן יצא. שניים, זה השניים. צוויטקוביץ'. כן. הנה גוטליב, שהגיע מרעננה, אחת הנגיעות הראשונות שלו בכדור. שוב גוטליב מול תום בן זקן, עובר, משחיל אותו, אבל הכדור נבלע בסוף לקרן. עבודה יפה של גוטליב. מיד קרן באשדוד, זה אומר, חילוף כפול באשדוד, מוגיס וזסנו ייכנסו במקום בן זקן וקנן, אבל קודם לכן קרן חדרה. כל שחקני אשדוד חוץ מכנן בתוך הרחבה מתגוננים. גם חדרה שולחת רבים משחקניה אל הרחבה של ג'רפי. אולסק מגביה, ג'רפי עודף, כנן ינסה לצאת שם לבד, לבבידי סוגר אותו, צוויטקוביץ', והאוש עכשיו באחד על אחד מול שטרום.
הוא את כל שחקני חדרה חוזרים, ארוש לבד לגמרי, אשתו מנקה את זה בקרוב. אתה תמיד אומר שבעשרה שחקנים אפשר להיראות אחרת. הנה החילוף הכפול של אשדוד כפי שדיברנו לכם. It doesn't matter who you are, you should have the opportunity to explore nature. Finland, all for nature, nature for all. Lunan, have fun. CX-5 החדשה, המאסטרפיס של מאזדה, ב-169,900 שקלים. מחפשים יונדאי, מצאתם? במימון ישיר, מוצאים לכם את הרכב שחיפשתם. מימון ישיר. הנה זכריה מוגיז, האיש שיהיה בחצי השעה האחרונה שחקן ההתקפה הבודד של אשדוד, עליו יזרקו את הכדורים. מוגיז, גנאי בן 20, הגיע באמצע העונה הקודמת קודמת. לא הרבה לשחק, לא הרבה לקבל הופעות, אבל יחסית למעט הדקות שיש לו הוא תמיד הבקיע. יש לו שלושה שערים בסך הכל ב-16 הופעות כאן באשדוד, כולן, רובן ככולן כמחליף. תקופה קצרה בהפועל רמת גן, פתח את העונה הזו. התחלת העונה שעברה, באמצע העונה שעברה בהפועל רמת גן, שער אחד וחצי עונה. כהן עם הכדור למוגיז בתוך הרחבה, מוגיז לבד לגמרי שם, הוא מצליח להשתלט אחרי. אשדוד נותרה דהויה ולא מסוכנת כשהייתה במחצית הראשונה, כך גם ברבע השעה של המחצית השנייה. חדרה מנגד מסוכנת פחות במחצית השנייה. הוא גם הוציא את השחקן הכי טוב שלו, הוא הוציא החוצה. אני, מעניין אותי לשמוע אחרי המשחק ששאלו אותו את השאלות, למה הוא הוציא את פדידה ולמה הוא לא הוציא בלם והכניס את גוטליף, למה? הדר, את רושמת? הדר, תרשמי לך את השאלות האלה, תגיד לו, אני שואל. שאלת ראש הממשלה שלמה שרף. הוא נשאר עם, בלי חלוץ אחד, נשאר עם שלושה בלמים, זה סי, עוד לא ראיתי את זה בחיים שלי, לא ראיתי את זה. זה, הוא המציא דבר חדש בכדורגל הישראלי. בוא נראה את לבבידי. נאבק, הנוגע האחרון בכדור דיה לבבידי. אוטוטו רום אליגון. ותומר מחלוף. מחלוף, ראינו אותו כבר בעמדת המגן השמאלי. שאל מכבי תל אביב. מלגון מושאל מהפועל באר שבע, שחקן התקפה, חלוץ, והוא מחליף את חמוד מוחמד חטיב. ושטור מפנה את מקומו למחלוף. חילופים בכל קבוצה עד עכשיו. שני המאמנים נותר חילוף. ניסיון חדרתי שמורחק. עכשיו אברמוב יוצא את הכדור עם היד, ליבוביץ' רואה את זה ושורק. איזו הופעת בכורה של אליגון בליגה. כן, מחלוף כבר שיחק. מחלוף שיחק, פתח בהרכב בשבוע שעבר. כן. מול קריית שמונה.
אבל רוח המועדון נשמרת. ודאי. כל הכבוד לרוח. בוא נראה. את לבקוביץ' לא לוקח סיכונים ומעיף את הכדור ליציע. זסנו עם כדור החוץ, גם זסנו חלק מהנבחרת הצעירה. כן, הוא גם החליף, הוא היה שחקן מחליף, לא פתח בהרכב. נכון, אבל היה בדקות האחרונות, בהערכה. בוגיז נשלח קדימה, סיסה, סוגר אותו בכלילות, לא, כי בוגיז משתלט על הכדור ומוריד את זה. הנה הזדמנות של שלם הארוש! יופי. כל הכבוד! שכר בעונש, אל תגיד, שכר בעונש! חדרה, ביתרון מספרי, עם אין סוף מצבים, לא מצליחה להבקיע, ובדקה 64, במצב הראשון, באיום הראשון שלה, אשדוד כובשת, מוגיז עם העבודה המטורפת, והבישול והארון, שני המחליפים עם השאר, ועכשיו תסביר למה אמרת כל הכבוד, כי זה נשמע כאילו אתה לוקח צד, לא, זה לא הכוונה. לא, זה לא הכוונה, הכוונה היא, כשאתה משחק עם שתי בלמים נגד אין התקפה של זה, מגיע לך להפסיד את המשחק הזה. יש עוד הרבה זמן, המשחק פתוח. יש עוד הרבה זמן, הוא לא הפסיד, אבל ככה קורה שמאמן בלי ניסיון, עושה את כל הטעויות האפשרות במשחק. דקה 64 כאן באשדוד. באמת משום מקום, משום מקום, אשדוד עולה ליתרון. בלי אף התקפה, התקפה ראשונה. ממש. אחרי שליטה מוחלטת של חדרה, בדקות של דומיננטיות מוחלטת של חדרה, כל המשחק בדומיננטיות של חדרה. חוץ מהחזקה בכדור, הכל חדרה הייתה מסוכנת. אין ליגה לדומיננטיות, יש ליגה לנקודות. זה מי ששם את הגול, זה מנצח. ואני חושב שפה נימני עשה את הכל בשביל לא לחזק את החוצה. הנה, ניסיונות דווקא, ניסיונות למסגרת, הכל בשליטה של חדרה. לא השכילו להבקיע, לא היה להם שם את האיכות למעלה. אתה אומר שלמה, עם עוד שחקן התקפה על חשבון אחד הבלמים, חדרה הייתה... מוביל 2-3-0, ואפשר לצחק, אבל לא לצחק על 0-0 נגד קבוצה בלי התקפה בכלל, שלא התקיפה פעם אחת עד הכל הזה. פעם אחת לא הייתה שום התקפה, שום איום על השער, והוא ממשיך לשחק עם 3 בלמים. זה נראה לך נורמלי? מה תעשה עכשיו חדרה, כשהיא בפיגור מול 10 שחקנים של אשדוד? טוב, זה רגע רב משמעות, או הנה נכנס מיד לדבר על הרגע רב המשמעות, כי נהורה יפרח, שחקן הרכש, מושאל ממכבי חיפה, לא באמת שחקן שכאילו מושאל ממכבי חיפה, לא באמת שיחק מכבי חיפה, אלא בעונה שעברה בליגה הלאומית, אבל בוגר מחלקת הנוער, והנה עכשיו החילוף שאיחלת לו שלמה, היפול היוצא, שחקן הגנה. הבנת מתי הוא עושה בפיגור. ויפרח נכנס להופעת הבכורה שלו, נאורה יפרח בעונה שעברה, בהפועל עפולה בליגה הלאומית, עושה דברים מאוד יפים. גם בקבוצת הנוער של מכבי חיפה, מאוד מעניין לראות מה הוא שווה בליגה הבכירה. ועכשיו חדרה בקו של ארבעה בהגנה. עידו לוי. קיצור, זה רגע רב משמעות כי זה שער בכורה של שלו ארוש בבוגרים. כבר משחק לא מעט, לא מעט הופעות, רבה שבהחלט מחזיק ממנו ונותן לו. אבל שערים עוד לא היו, זכות שחקן קישור די אחורי. אבל אוהב להצטרף שלו ארוש, וההצטרפות הזו הביאה אותו לתרום רגע משמעותי עבור אשדוד. הנה, נפס לו השריר. וז'ורדן סבן. שלב ארוש נכנס במקום יניב מזרחי בדקה 35, רד בן שמעון ויתר על חלוץ והכניס את ארוש. כן, אני אמרתי לך שהוא מצטרף יותר, שהוא השחקן מהקישור שהוא בא יותר קדימה והוא מסגן, גם ראינו את זה כבר מרגע שהוא נכנס,
שהוא רץ יותר קדימה והוא מסכן, גם מנסה לסכן את השער. מה תעשה כאן חדרה כשהיא בפיגור? מחלוף, הנה הזדמנות של גוטליב, הנה הזדמנות האדירה של אלפרד, אבל הצלת הענק של יואב ג'רפי עם הרגל, עם הרגל מונע כאן את השוויון. אולי ההזדמנות הכי טובה של חדרה במחצית השנייה. כן, אתה יודע, אולי גם בראשונה לא היה לה כזה, בעשרה מטר בקו ישיר לשער לא היה לה. המצב הכי טוב שלה, תראה, מקבל אומנם במתנה, אבל לאלפרד, אולי צריך להוציא יותר מהמצב הזה. הוא בעט הכדור ממש לרגליים שלו באמצע השער. קרן חדרה, סיסה נוגע בחוצה. כדור בדרך, פוגע בעוד שחקן של אשדוד, עוד קרן. האם חדרה מגבירה את הלחץ? הכדור מוגבה, הוא חזק, לקרן נוספת. עוד קרן. כן. תראה, אם זה ששאר יכול לעשות פה צדק קצת במשחק. כדור עולה וג'רפי עודף לעוד קרן, זה כבר לחץ כבד. לא, לא, כן, כן. רביעית ברצף. לא ראינו הרבה פעמים ארבע בעיטות קרן ברצף. הולסק. הכדור עולה, עוד עדיפה לא טובה ועוד קרן. זה לא היה, אני לא זוכר דבר כזה. חמש בעיטות קרן רצופות. שחקני אשדוד משוכנעים שלא הגיע כאן קרן לחדרה. והנה הכדור עולה ועובר את כולם. מחלוף לא מצליח להשתלט על כדור קל. חמש בעיטות קרן, מתי ראית את זה? ברצף לא זכור, אבל לא היה מזה דבר. דקה 71, יש להם עוד 20 דקות. האתגר הגדול שאספני מצליח להידרש אליו זה דווקא ברגעים שבהם חדרה הייתה, דיברנו על זה גם, ביתרון מספרי. היא דעכה, היא הייתה פחות מסוכנת, יצרה פחות מצבים. כי הוא הוציא את פדידה, הוא אסור היה להוציא את פדידה. גם. פדידה היה השחקן הכי בולט של חדרה במחצית הראשונה והוא הוציא אותו. אז הנה, מעדכנים אותנו, שלמה, שפדידה יצא כי הוא הרגיש בשריר, הרגיש לא טוב, וזה סיפור אחר. אוקיי, זה משהו אחר. אנחנו קיבלנו מענה בעצם לשאלה הזו. אני פה למעלה לא יודע אם פדידה פצוע או לא פצוע, אבל הוא לא קיבל את החילוף הזה. הבעת הפנים שלו, שפת הגוף שלו, לא הייתה שהוא שמח עם החילוף הזה. טיים, אלפרד, לבבידי שם בתוך הרחבה. קופרמן ייתן לכדור לצאת החוצה. אשדוד, תעשה את הכל כדי להעביר את הזמן בנחת, למרות שיש עוד הרבה מאוד דקות כאן. 19 לפני נוסף. אשדוד מאז הדקה 24 בעשרה שחקנים. זה לא מונע ממנה לנצל את המצב האמיתי היחיד שלה במשחק ולעלות ליתרון. מצב אחד. כן. אני לא ראיתי, הרבה שנים לא ראיתי כזה דבר, האמת. הרוש למוגיס, כובש למבשל, ועכשיו ססנו. לבן שם יחד עם מחלוף, ססנו לוקח את מחלוף קדימה, לא מוציא רוחב. הלוי מצליח לעצור. מוגיז במצב דומה, הוא חטף את הכדור ובישל את השער, והנה הוא שוב חוטף את הכדור. מוגיז נלחם שם. זה לג'רפי.
בעצם חדרה ביצעה כבר את כל חמשת החילופים שלה, ורבה שיש עוד חילוף אחד אופציונלי. הוא ישמור את זה אולי לדרכה שתיים האחרונים, לאחרונות, בדקות האחרונות אולי לגנוב את השעון. לא מוקפא אל הרחבה. חדרה עכשיו, אליקון מנסה לעשות שם את הסיבוב, קשה לבחור צעיר בין אוואני וצוודקוביץ', לא פשוט. מחלוף. שוער. החילוף האחרון של רן בן שמעון גם. אז הוא לא מחכה לדקה שתיים האחרונות. הוא יכניס כמובן את לוקה סלינס. בגלל אימא. בגלל שאימא הגיעה מברזיל, בטח מה, לא ייתן לילד רבע שעה. מכבד. אבל האמת שהוא גם שחקן טוב וחשוב עבור אשדוד. היה בעיניי אחד הטובים של אשדוד מתחילת העונה. נתן שם הרבה מאוד בלנס במרכז השדה. נפצע במחזור השלישי. נמצא במחזור השלישי, והיום בעצם חוזר מהפציעה הזאת, לכן הוא מקבל רבע שעה ולא פותח בהרכב. שחקן משמעותי מאוד. לפחות בטרום עונה, אתה יודע. בין, אתה יודע, אשדוד הרי חוץ משני הבלמים המנוסים שלה, את רוב השחקנים האחרים לסגל מביאה כשהם מאוד מאוד צעירים. גם ממתה, גם מוגיס, גם אלאבי, כולם כאלה. וסלינס מגיע כשהוא קצת יותר מנוסה, קצת יותר רקורד בכדורגל אירופי, בלבל של הכדורגל הישראלי. זה בהחלט ניכר. יכול להיות שיוציאו צבן. אני חושב שאתה צודק. כן? נראה לי. או סבן או סבק. אחד מהשניים האלה, אין לו משהו. נכנסנו לרבע שעה האחרונה, מוגיס עם העבירה שם על עידו לוי. ג'ורדן סבן מסיים את חלקו, ולוקה סלינס ייכנס במקומו למרכז המגרש. עכשיו צריך למצוא עם האמא שלו ביציע, שנצלם אותה נרגשת וכולי. טוב, הוא משחק מצד ימין של הקישור. כן. וסבג ייכנס, ישחק ממשיך באמצע, והוא ישחק מצד שמאל של הקישור. זה שלושה קשרים. לא משתנה בעצם המערך. לא, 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 בדיוק, שחקן הצחקן. 5-3-1. בדיוק. די, כדור עומק מעניין, אבל גיל כהן קורא שם את המסירה. פאול. יפרח. פוגע שם בגיל כהן. גם הוא מתרום מתושש. נאור סבג ניסה לשלוח את זה, סאנו מחלוף סוגר. שוב סבג לזה סאנו, שמוציא את הרוחב. המסירה האחרונה שלו לא השתלטה. לאוש נמצא שם כדי לחטוף את הכדור. לאוש משחק טוב, עזוב מעבר לגול שהוא הפקיע. נכון. משחק טוב, ברגע שהוא נמצא בסדר גמור, הוא לוחם.
רגלו השמאלית לאלפרד, צפוף צפוף, אבל הכדור מגיע לגוטליב שמשאיר לאלפרד וזה בחוץ. איזה מצב מצוין לחדרה, סטיבן אלפרד נבלם לקרן. זו התקפה מאוד מסוכנת, עוד אחד מיני רבות של הפועל חדרה היום. האם השילוב בין אלפרד לגוטליב טוב מהשילוב בין אלפרד לחטיב למשל? חטיב לא שיחק טוב, חטיב לא היה בכלל במשחק, הוא היה חלש מאוד גם במחצית הראשונה. קרן חדרה תשיעית הערב. מחלוף, הנה השוויון, ג'ונתן סיסה עושה כאן צדק בסופו של דבר, ואחרי כל כך הרבה קרנות חדרה מוצאת את הרשת. כן, בסופו, צדק, צדק גמור, כי אני חושב שהפועל חדרה לא הייתה פה פחות טובה, היא הייתה אפילו טובה יותר במשחק. אני חושב שרק... יש עוד זמן, שלמה, המשחק יכול ללכת לכל כיוון. יש פה עוד 10 דקות של משחק, אנחנו בדקה 80 כביכול, נכון? עוד לפני. 70-80 עכשיו, כן. בדקה 80, יש עוד 10 דקות, לא תוספת זמן. בהחלט יש עוד זמן אפילו לנצח את המשחק הזה. לגמרי. חלוץ הזה מחוף השנהב, שכובש שער שניים בעונה, עושה זאת בפעם הראשונה השנה. כאן. דקה 80 מול אשדוד. חלוץ, השחקן הבלם מחוף השנהב. נכס גדול מאוד של הפועל חדרה. טעות. עכשיו בחדרה יש הרבה שחקני התקפה. בואו נראה את סלינס, אחת הנגיעות הראשונות שלו בכדור מאז נכנס. כדור לא טוב שלו, אז סאנו מצליח להציל. אני חושב שאחד אחת זה התוצאה שאנחנו ראינו השנה יותר מכל תוצאה אחרת. עוד פעם שלמה, מה אמרת? שאחת אחת? כן, זו תוצאה שאנחנו חזינו בה יותר משחקים העונה. אה, וואו, אתה ממש צודק. יותר משחקים הסתיימו באחת אחת ממשחקים ששידרנו. זה כאילו במשחקים שהיינו בהם, ממש, זה התחושה. הכל נגמר אחת אחת. נכון, גם בשבוע שעבר, פעמיים, ולפני זה פעמיים. פעמיים. טוב, רגע, כמה פעמים ראינו אחת אחת. שלמה שרף, מר אחת אחת. אוי ובואי. טוב, יש פה עוד 10 דקות לשנות את זה. שלמה שרף, את יונתן כהן. כן, כן, כן. אל תצא, אל תצא מהתמונה. אל תפקיר אותי לגמרי. אני שותף מלא, אני לא חומק מאחרי. אתה אחד ואני אחד. חד משמעית. אתה אחד, אני אחד, שנינו אחד אחד. ממש. איי, נהדר. אבל יש עוד זמן, אני אומר, חכה. אני מעריך שיהיו פה עוד שערים. אתה חושב? אני מקווה. זו תוצאה אחת אחת, זו תוצאה... בוא נראה את גוטליב. אני רוצה שתבדוק בסוף המשחק, תגיד לי באמת כמה משחקים הסתיימו של המשחקים. אני בודק, אבל בוא נראה עכשיו את נורא יפרח. מגביה! וואו, איזה מצב נהדר לחדרה, ואת ג'רפי מושיט שם יד ארוכה, והוא מונע את המהפך. אני חושב שהוא השחקן המצטיין שלנו היום צריך להיות ג'רפי, נכון? אני חושב שכן. הוא לקח כאן שניים, שלושה שערים. אין עבירה על סלינה, שוב חדרה תוקפת, ועכשיו המומנטום עם חדרה לגמרי. זסנו עושה עבירה. הנה עוד מבט, הלא שטה את היד הזו של ג'רפי. הוא הוציא לו את הכדור מהראש, הוא הוריד לו את הכדור מהראש, לכן זה 2-1. יש לו גם במחצית הראשונה, הייתה לו 2-3 הצלות, מחצית שנייה. אני חושב שג'רפי מחזיק את ממסה מחשדות במשחק. נאורה יפרח עם הכדור החופשי, סיסה שם. כדור עמוק מדי בידיים של ג'רפי. אני
שאף עם כדור ארוך, שוב זוהי חדרה שמשתלטת. גוטליב לא מוגש כל כך במשחק היום. היה מעורב בשני מצבים מסוכנים שהגיע אליהם אלפרד. ומחלוף עכשיו מוציא את הכדור, אלפרד, הנה המהפך! יש דגל לנבדל, יש דגל לנבדל. מעניין מאוד. היה שם. היה? מה, של מחלוף? במסירה למחלוף? כן, לא, בביתה. בביתה הייתה, היה נבדל שם. כן, בואו נראה שוב את כל המהלך. כאן אין נבדל, הכדור למחלוף, רגע. פה אולי נבדל קטן של מחלוף. ופה... פה הכדור פוגע, לא היה נבדל כי היה שם זסנו על הקו. האם המסירה למחלוף, זה הסיפור. האירוע ייבדק. האירוע ייבדק, יש נבדל. מזל גדול לאשדוד, אבל חדרה בעניינים. לבוביץ' אומר לחכות, רגע. לא, האירוע עדיין נבדק, הוא לא אישר את הנבדל, האירוע עדיין נבדק. יש נבדל. במסירה למחלוף, זה הרגע, הופ, שימו לב, מחלוף בנבדל. ברגע השער, אתה רואה איזה סנו שם שובר, גם אם הכדור פוגע בהרגון. כן, אבל ההורדת כדור מהאוויר שלו הייתה מצוינת של מחלוף. לגמרי, אבל נבדל קטן והמהלך נפסל. טוב, חדרה בדקות טובות. חמש דקות ללא תוספת זמן. הנה הקווים, כפי שאתם רואים, הקו הכחול, ההגנה של אשדוד, הקו האדום. מחלוף. נבדל מזערי. כן, אבל נבדל. כן. עם השוואה, כשהיא עם שלושה בלמים, עם שני בלמים, היא מגיעה למצבים שהיא עם שני בלמים, היא תוקפת יותר כשהיא עם שני בלמים. לא צריך שלושה בלמים, בכוח לשחק עם שלושה בלמים, לא צריך. לא צריך, המשחק דרש את זה גם. הבנת אותי? אני הבנתי מהרגע הראשון שלו. לא מצליח הכל על דקה 66, 67 בשביל לעשות את החילוף הזה. למה לא לעשות את זה בחצי ראשון כבר? בוא נראה איך המשחק ייגמר, כי אם חדרה בסוף תצליח להפוך כאן את המשחק, אז הוא יגיד לך הכל בסדר, לא צריך לנצח משחק בדקה הראשונה. עדיף לנצח בדקה ה-90. שמונים ושבע דקות, ונראה שאשדוד כעת מוכנה לחתום כאן על תיקו. איזו שאלה, הייתה מוכנה כבר מהרגע שהחקה הייתה. היא כבר הובילה 1-0. בסדר, אחרי זה כן, אבל אם להיות כנים, היא הייתה... כל המשחק של רב בן שמעון היה בנוי על לגמור את המשחק הזה בתיקו. חדרה ניסה לצאת, אבל הפעם היא לא מדויקת. לבבידי, מוציא את חדרה קדימה. מחלוף, אימא נגיעה לגוטליב. מאבד, הנה סלינס. פס על ידי מחלוף, זה צהוב. זה כרטיס גם. כן, יהיה כרטיס. Thank you.
מה אמרתי לך לפני המשחק? מה אמרת לי? בחמישה משחקים שחדרה שיחקה פה היא לא הפסידה, היא הפסידה רק משחק אחד עם אלי, זה היה לפני 4 שנים, אבל היום, הבנת, גם היום היא לא מפסידה את המשחק הזה, זה ברור שהיא לא מפסידה. עם אחת אחת, שני, אפילו שלישי ברציפות בליגה, כן, שני המשחקים האחרונים כל אחת מהן סיימה בתיקו, וגם היום במשחק השלישי הם מסיימות בתיקו. זה מראה לך על התקפות דלות של שתי הקבוצות האלה. זה בולט כל כך לעין ששניהן ללא התקפה. לא בחדרה יש חלוצים טובים ולא במצב מחשדות. אין להם חלוצים שיכולים להפקיע שערים. לכן הדלות הזאת בנושא ההפקעה. אנחנו נכנסים אל הדקה ה-90 ותוהים האם תהיה כאן הכרעה. ג'רפי מקבל שם צהוב על בזבוז זמן. אשדוד בדרך לתיקו שלישי. גם אשדוד. אשדוד בדרך לתיקו שלישי. חדרה גם, אמרתי לך, שניהם בתיקו שלישי ברציפות. חדרה פעמיים אחת אחת, השלישי. אשדוד, 1-1, 0-0. אבל בואו נראה כמה מוסיף כאן לגוביץ'. 5 דקות, 5 דקות זה הרבה. והנה הכדור למחלוף בתוך הרחבה, זה חומק. הצלחה מהשדה, מצב אחד, אולי בסטטיסטיקה היא כתוב 2 איומים, אבל היה שם איום אחד, שער אחד, חדרה מנגד עם הרבה מאוד מצבים על השער של ג'רפי, שעכשיו ינצל את הפגיעה של אברמוב פה, פגיעה לא מכוונת, נשכב על הדשא, ישחט את תוספת הזמן. נצל את ההזדמנות לשאול אתכם מי המצטיין כאן, תוכלו לזכות בשבת. חלום בלי לתכנן, זה כמו קבוצה בלי מאמן. וחלוץ. וקשר אחורי. ובלם זר. חובה. חדש מטמבור, סדרת הדבקים עם טכנולוגיית הסיבים. בתקופתי לא היו דברים כאלה. טמבור. AIG עושים את זה טוב יותר, ומשלמים תביעות הכי מהר בישראל. פטישון? לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. שבתם אלינו, ג'רפי על הדשא. כל תוספת הזמן נאכלת לה. כדור שעולה, פגיעה של אברמו, כמובן לא מכוונת בג'רפי. כך אשדוד תעביר את הדרך. אני חושב שהוא ייקח את הזמן הזה. יחזיר? בוא נראה. כבר לדעתי כמעט כל התוספת. זה רק 2.5 דקות, מזה סיכו דקה. יש פה 1.5 דקות שהוא צריך להוסיף. מינימום 1.5 דקות. בוא נזכר בשערים, הנה מוגיס עם המסירה האקראית שמוצאת את שלב הרוש, האיום היחיד של אשדוד על השער, מעלה אותה ליתרון, ואז אחרי דקות ארוכות של לחץ כבד, מחלוף עם הבישול, וסיסה עם השוויון, 1-1 כאן, בינתיים. אחרי כמעט 2 דקות שהוא שוכב כאן על הדשא.
ג'רפי מתאושש, הנה הנתונים, 11 ניסיונות הפקעה, זה השיא של חדר העונה, אני משווה אותו. אשדוד, מיום אחד באמת. משחק שאם יסתיים כך, תגיד לעצמה אשדוד, מה שאנחנו לוקחים כאן זה את הרוח, את העובדה שלא הפסדנו, אבל מעבר לזה, שום דבר. מוגי זה נאבק שם עם לבבידי. כדור של חדרה. ליבוביץ' יצטרך להוסיף עוד שתי דקות? שתי דקות. לחמש שכבר הניף. מה אתה אומר? תהיה פה דרמה? להגיד, אני יכול להגיד הכל, אתה יודע. אתה תמיד אופטימי. תמיד אופטימי. איך יהיה האופטימיות? ביום שאבד את האופטימיות, שלח אותי לרופא. תראה לי את הרץ. סיסי עם כדור לא טוב, וזה סנו יכול לחטוף, כדור נשאר אשדוד. וואו, ותראו שם את אנשי הספסל של אשדוד, מי זה שם חוטף את הכדור, ממש לבזבז זמן מתוך הספסל. משחק בית נגד הפועל חדרה, חביבי. אתה רוצה מסר שחקנים? די, נו, באמת. כל האמצעים קשרים בשבילה. ברור שכל האמצעים קשרים, אבל זה קטנות שאין להם מקום. למקום ובכלל לא מצפה מאשדוד, אתה לא מצפה, ואנחנו גם מוחזבים מהיכולת, אנחנו גם מוחזבים מהיכולת שלה, זה לא ברור. חמש דקות נגמרו, צריך להוסיף עוד שתיים ליבוביץ' מעכשיו. הלוי מתרומם, אברמוב, שלב ארוש, אחד הטובים באשדוד היום, מאז שנכנס בדקה 24. נכון. גם הגנה, גם כמובן הכתפה עם השער שכובש. עכשיו, מחלוף, בישל את השער. מקביע כדור מעניין לרחבה, לבבידי, מהראש ינקה. סבג, למוגיז. אשדוד תנסה להרחיק את הכדור מהאזור המסוכן. מוגיז עם כדור טוב לסבג. ועכשיו סלינס נשלח קדימה. סיסה כמובן. לפני כולם. אל יגון, אולי, אולי ההזדמנות האחרונה של הפועל חדרה כאן עם גלעד אברמוב. סטיבן אלפרד, לבבידי מגיע כדי לעשות שם את החפיפה על הקו. זה הולך לאיפרח, יש לו רגל שמאל לא רעה. סלינס מנסה לחטוף, ואיפרח נותן את זה עכשיו טוב ללבבידי. שלושה שחקנים ממתינים להגבעה שלו, כדור עולה, גיל כהן מרחיק. עוד כדור מוגבה, חזק מדי. נו, זה שש, זה כבר דקה וחצי. עוד דקה, עוד דקה צריך. שוב המשחק נעצר, שוב שחקן של אשדוד שם על הדשא. תפס לו השריר. כן, בטח. או שאולי, זה התחזות. התרגילים המוכרים, הרגילים בסדר. לא חושב ש... יש לזה מקום, אבל אין מה לעשות, אני אמרנו קודם, האמצעים קשרים. נאור סבג עושה כאן מאמץ גדול היום, והנה הוא מתושש. צריך לתת כאן עוד כחצי דקה 40 שניות לפחות ליבוביץ'. גומר. זה צריך להיות התקפה האחרונה במשחק. הוא גומר לפני, הוא לא ייתן. לא נכון. שריקת הסיום, ובשורה התחתונה, עוד שבת בלי ניצחון לאשדוד ולחדרה, אבל גם עוד שבת בלי הפסד לאשדוד ולחדרה. משחק מפתיע מאוד, היה לנו כאן שליטה מוחלטת של חדרה, מההתחלה ועד הסוף, גם ב-11 מול 11, גם אחרי ההרחקה המוקדמת של ממת האשדודי, אבל דווקא אשדוד עלתה ליתרון ראשונה, סיסי ישבה, חדרה הולכת הביתה, מאוכזבת יותר.